למרות שכולנו נהגים מעולים וכל התאונות הן אף פעם לא באשמתנו, באה הטכנולוגיה וב-2010 התחילה לעזור לנו בעזרת מכשיר קטן שקראו לו ESP. ה-ESP זה מכשיר שמותקן בכל רכב והוא עוזר לנו להימנע מכל מיני מצבים קיצוניים. הוא בעצם מחזיק את הרכב בצורה שלא נותנת לנו לעשות כל מיני טעויות שאנחנו אף פעם לא מודים שאנחנו עושים את הטעויות האלה. מה פתאום? די, אי אפשר לשמוע. למה אתה מסתובב? זה הראש, אני לא אי אפשר לדבר. או, מה זה היה? אז מה זה בעצם ESP? ESP זה מערכת בקרת יציבות. אוקיי. אחד הדברים הכי חשובים שפותחו בשנים האחרונות ונכנסו למכוניות, ממש מצילות חיים. אחת מפריצות הדרך הגדולות, היא באה לשמור עלינו שלא נעוף החוצה בסיבובים. התפקיד שלה זה לראות לאיפה הנהג מסובב את ההגה ולגרום למכונית להגיע לשם. היא עושה את זה בלי שאתה עושה כלום, היא בולמת את האוטו בצורה אסימטרית וגורמת לאוטו להסתובב בכוח אל המקום שאתה מכוון את ההגה אליו. בכל מהירות ה-ESP עובד? אם פעם יכולת לקחת סיבוב מסוים ב-30 קמ"ש, היא תיקח אותו ב-35, היא תכניס אותך פנימה. אבל אם תיקח אותו ב-38-40, ב-20-30% מעבר למגבלות, אז גם תעוף. זאת אומרת, אנשים חושבים ש-ESP זה פסי רכבת, זה לא פסי רכבת. לא, עדיין צריך לנהוג נכון יותר. זה נותן מקום לטעות קטנה, ואם הטעות היא גדולה, אז זה מאוחר מדי. אם אתה אומר שהיא כל כך טובה וכל כך שומרת, אז למה צריך בכלל לבחור אותה? יש מצבים שהכביש הוא חלק, למשל מחול או משלג או דברים כאלה שאנחנו פחות מכירים. שקעת בים, אתה חייב לחפור את הדרך שלך החוצה. ה-ESP לא נותן לך, הוא לא נותן לך לגלגלים להחליק. ואז צריך בעצם לבטל אותו כדי שיהיה אפשר לחפור את הדרך החוצה. ואז הוא בדרך כלל יחזור ויאלץ את עצמו ב-50 קמ"ש, ובחלק מהמכוניות גם תעשה זה פעולת חירום, למרות שהוא מבוטל, הוא יתערב בכל זאת. ה-ESP זה מכשיר ששומר על עצמנו מעצמנו, אבל כשבא לנו להשתעשע, אז אפשר פשוט לחבות אותו. נתק ESP! נותק! צא לדרך. אוקיי, 30 קמ"ש, בלי ESP, יש כאן חיוך, האוטו נשאר בתוך העיגול, הכל בסדר, הכל בטוח, שום דבר לא יוצא מכלל שליטה. וואו, 35, בלי חיוך, בלי ESP, האוטו יצא מהסיבוב ודרס פה, אצלנו זה דרס כמה קונוסים, ואז היה ציור של גיר של גופה, אבל במציאות יכלה להיות שמה סבתא נמוכה. ארבעים קמ"ש, אבל יש חיוך, כי ה-ESP עובד, הוא נשאר בתוך תחומי הסיבוב, לא דורס אף אחד, האוטו מוחזק, סבתא יכולה ללכת חופשי בצד הדרך, הכל, או אופניים.